בן דני רביב, הוא העורך ראשי זקן גיל. הערב נעסוק במקרה הנ"ל שישאר תומר ניסני, ואחרי זה גם נדבר קצת על עומר לרמן, על החייו, איך הוא הגיע מילדות לבגרות. התחלת הרעיון, תומר, באיזה שעה הגעת לכאן למחנה היום? בשעה 1:15. תומר, איך התרשמת מהשינוי שחל במקום מהפעם הקודמת שביקרת בו? תרשמתי לטובה נוכח סידור פינת האומנות הקלאסית וכמובן מהשפות הנכונות. תודה רבה, קלאסי, אני קלאסי. תודה רבה, קלאסי, אני קלאסי. תומר, איך עברה עליך ארוחת הצהריים? האוכל היה טעים למדי, היה תענוג לאכול בחברותא, למרות שחיכינו זמן עד שהחלטנו בעניין הזמנת הפיצות. באמת, אני מצטער להגיד לכם, חיכינו די זמן רב עד שהפיצות הגיעו, אבל לא נורא, יצאנו את מצרים ונעבור למדינה. תומר, מתי אתה חושב שתבקר פה בפעם הבאה? כמה שיותר מהר, זה אחלה של מקום. תודה לך תומר, שיהיה לך אחלה שבת, שבת דבש, שבת מתוקה. גם לך כפרה, היה לי מאוד. מצטער להגיד לכם, אבל עד שהגענו למושלמות הזו, לקח לנו 110 טייקים. אבל לא נורא, מתחילים ממשהו. תודה לך, עומר לרמן, הבמאי. תודה לך, רביב בן, היה לי לעונג. תודה לך, זקן גילי. היית אחי של בלם. תודה לך, סבל. בבקשה, בני. נתראה בגנום, תומר. מיד לאחר הפרסמות, נראה איך לרמן עומר, הידוע בכינויו ג'רמן, שהיה גר במצוקה הכי גדולה, נולד באפריקה. הוא לא נורא, אנחנו כולנו אוהבים אותך ובסוף גם ישרוד. איך הוא הגיע להיות בלמאי, עורך ראשי, צלם, הכל. של סדרת הכרישים. הכרישים. אם זה נוגע למשהו ללב, אני מציע לתרום 1-700-700-700-701. 3 שקלים לתרומה. לאחר הפרסמות, 5 פרסמות ואנחנו חוזרים. תודה רבה. חבר'ה, קדימה. ממצרים. רגע, עוד יצאנו לפרסומות. פרסומות.